שלום, אני אייל שני, אני אדבר בעברית, מכיוון שזאת שפת הרגש שלי, מחשבת הרגש שלי. אני רואה אתכם, אבל אני מערתי לפה, אני אף פעם לא לומד שלדברים יש את הדינמיקה שלהם וכנסים תמיד מאחרים, וראיתי רק מכוניות חולפות לי מול העיניים, כמו במרוץ, ועכשיו אני מחליף את זה בעיניים שלכם. אז לאט לאט זה החלפת כבישים לבני אדם. יש לי פה מעט מאוד דברים, כמובן עגבנייה, שמן זית, מלח בשקית ניילון שאני לא יכול לשאת אותה, אבל היה לי הרבה זמן להתארגן לזה, ולא רציתי גם לחשוב שום מחשבה מקדימה, ויש לי סכין שאני בחודשיים האחרונים מתחיל להתאהב בה, אני מכיר את המתכות שלה, ואני רוצה לדבר, פה מדברים על חדשנות, כאילו יש עצים שיולידו פירות שנובעים מהסתכלות עלינו ואנחנו צריכים לקטוף אותם. אבל אני רוצה לדבר על מאיפה נובעת כל מחשבה, כל תחושה וכל יכולת חיבור. כל עוד שאנחנו נשתמש ברגש שלנו, באהבה, בכעס, בשנאה, בתקווה, כל עוד אנחנו בנויים מזה, תמיד נוכל לשאוב את כל הכוח לעתיד מתוך היסודות שמהם אנחנו בנויים. ואני רוצה לדבר על איך עושים אוכל, מאיפה עושים אוכל. אם היה זמן, הייתי שואל את השאלה הזאת, חלק גדול מהידיים שהיו מורמות, היו אומרות, יש מתכון. מתכון לא מייצר אוכל. מתכון נותן איזה הוראות דרך, שבסופו של דבר, המוצר שנברא על ידי הבריאה, משתנה למשהו שהאדם החליט, בדרך כלל נופלים בדרך המון חלקים, ובעצם כל חוויית הבישול הופכת לאובדן. יש לנו פה עגבנייה, לצערי, אנחנו חיים פה מסביבנו, עוטפת אותנו ארץ ישראל. בארץ ישראל יש, במדינת ישראל, לאנשים יש דימוי. וברגע שיש להם את הדימוי לטוב ולרע, הם לא יכולים להכחיד אותו, הם לא יכולים לשנות אותו, והוא רודף אותם כל חייהם. הדימוי שלי זה שאני מאהב של עגבניות, ולוחש לעגבניות. ושאני רע מאוד בעסקים, זה לא נכון אף אחד מהם. אני בחברה שלי יודע אינטואטיבית הכי טוב מה יהיה, ואני גם לא לוחש לעגבניות, אני לוחש להרבה מאוד ירקות וחומרים. קל להיות, לגבר קל להיות טבח, מכיוון שזה מקדש של האוטיזם. זאת אומרת, מהרגע שאנחנו מצליחים בעצם להשקיט את כל רעשי הרקע, והעגבנייה או המלפפון או החציל הופכים להיות כל עולמנו, באותו רגע רואים דברים אחרים לגמרי, ואפשר לגעת באותיות הראשונות של כל חומר ולבנות מזה משפטים שכמו התחברת לבריאה והבאת אותם. עכשיו, למה עגבניות? המסעדה הראשונה שלי הייתה בירושלים, הייתה מאוד קטנה, 25 מטר מרובע. הייתה בבית הראשון שנבנה מחוץ לחומות. היה לי חלון, קראו לאוקיינוס, היה לי חלון מפה עד לפה, כזה עובי כדי לתמוך את הקשת. לא היה לי מחסנים. עמדו פה עגבניות שהייתי קונה בעיר העתיקה, ומאחוריהם פה אני בישלתי. עכשיו, כל אחד מכם, אם הייתי רואה אותו יומיים, דרך עגבניות, הייתי מקשר אותו לעגבניות, ואם הייתי רואה אותו דרך הצילים, זה אנשים עברו ברחוב, ראו קודם עגבניות, אחרי זה אייל, ומאותו רגע ההדבקה הזאת היא הדבקה לכל החיים. בעודם רואים עגבניות, ואותי, אני לא ידעתי לבשל שום דבר. אני פתחתי מסעדה, כי החברה שלי אמרה לי שאני יודע לעשות בויאבז. ידעתי לעשות בויאבז כי היה לי מתכון טוב של ג'וליה צ'יילד, זה תמיד עובד הדבר הזה. והייתי קונה עגבניות, הייתי יורד לשער שכם וקונה עגבניות, כי זה מה שהיה לזקנות. היה לי חושים שאוכל צריך לקנות מהרצפה, וככל שהוא עולה, הוא מתרחק מהאדמה. אני כבר 30 שנה
מטפל בחוש הזה, מנסה להוכיח אותו, יש משהו נכון, אבל לא על זה אני רוצה לדבר. היו לי עגבניות, הייתי מביא אותן ירוקות. הייתי שם אותן על החלון, השמש הייתה זורחת, הייתי פותח את החלון בתשע בבוקר, היא הייתה עוברת עליהם עד הערב, בערב העגבניות היו מתחממות, היו חמות. ב-12 בלילה הייתי קופץ מהחלון כדי לא להגיד שלום לכל האנשים, כי פחדתי אולי האוכל היה לא טוב, הייתי סוגר את החלון, פותח אותו אחרי 12 שעות, העגבניות היו עדיין חמות מאתמול. פה הייתה לי בפעם הראשונה, מכיוון שאני מעולם לא הבנתי שאפשר לפתוח ספר וללמוד איך לבשל, זה כמו שאתם חושבים שתשמעו הרצאה ותדעו איך להיות חדשניים, אז... אז הייתי בעצם, כל דבר הפעים אותי נורא. לגלות עגבנייה חמה בבוקר, דבר אחד הבנתי מזה, שעגבנייה היא מאכל שמש. עכשיו, הבנתי עוד משהו, שאי אפשר לבשל עגבנייה, אבל מאכל שמש אפשר לבשל. איך מבשלים מאכל שמש? אני לא ידעתי, אני רק ידעתי שצריך לבשל את זה. היום אני יודע שחושבים מאכל שמש ומבשלים עגבנייה, ואז מבשלים מאכל שמש. אבל זאת הייתה ההתגלות הראשונה ולא ידעתי מה לעשות עם זה. ואז ראיתי עוד משהו שכל אחד מכם רואה, אבל השאלה על מה אנחנו נעצרים. אני ראיתי שאני מביא עגבנייה ירוקה, שם אותה על החלון, וכשגומרת הערב את הסיבוב, השמש את הסיבוב שלה, היא נעשית אדומה. טעמתי את העגבנייה, זאת היפה, אני לא טועם אותה. זה היום הראשון שלי היו לי עגבניות במסעדה מאז שאני זוכר את עצמי. אז מצאתי אחת יפה. ואז הרגשתי שהאדום מזכיר לי משהו. מה הוא מזכיר לי? הטעם האדום מזכיר את הטעם הירוק של העגבנייה בבוקר. נשמע נורא טריוויאלי. אבל זה אומר משהו פתאום. זה אומר שהטעם של העגבנייה נושא זיכרון של משהו שהיה בתוכה. זאת אומרת, העגבנייה היא נושאת זיכרון, ואם אוכלים אותה, הרי אוכל הוא כמו גלולה פסיכיאטרית, נכנס לגוף ולדם ומביא את התכונות שלו. זה מין קניבליזם של נשמה של ירקות, של נשמה של יצורים. זאת אומרת שהעגבנייה נושאת זיכרונות. צריך לבשל זיכרונות. איך מבשלים זיכרונות? גם לא ידעתי. ואז הייתי מקלף עגבניות, כי לא ידעתי הרבה יותר מה לעשות. לא ידעתי לבשל כלום. היה תורים איומים של אנשים, כי מישהו הכריז שזאת המסעדה הכי טובה בארץ, היא לא הייתה טובה בכלל. רק אמרו את זה. והייתי מקלף עגבניות, מחפש כמו שאני מקלף עכשיו, זה קרה בערך חצי שנה אחרי שגיליתי שעגבנייה זה זיכרון. בחצי שנה הזאת לא קרה שום דבר. התפתחות הייתה מאוד מאוד איטית. זה בדרך כלל יש התפתחות איטית לפני בשורה. ואז קרה משהו. ואז קילפתי עגבנייה וחתכתי ככה. מה יש לי פה? מי אמר? אמרת בשר. יפה. יפה, מדהים, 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 אמרת בשר. אני רוצה להגיד לך שאם היית אומר את זה לפני 25 שנה, היו אומרים שאתה משוגע, היו לועגים לך, היו צוחקים עליך, מה פתאום זה בשר? זה עגבנייה. זה לא בשר. אבל כן זה בשר. זאת אומרת, לפני 25 שנה אף אחד לא העיז לקרוא לחלק של ירק בשר. אני שלא ידעתי כלום, אז גם לא ידעתי פחד, באתי ואמרתי, זה בשר. פה בפעם הראשונה, פתאום אני יודע מה לעשות עם זה. אני יודע לעשות סטייק, אני יודע לעשות טרטר, ואני גם יודע, מכיוון שזה בשר, אני יודע לעשות עוד משהו. מה עכשיו יש לי פה? מה זה? נכון, זה קרפצ'יו או סשימי. זאת אומרת, אם זה היה על אורז, על ניגירי, זה יפה מטונה, יפה מסלמון, פתאום יש לי סשימי. לקחתי
ארבע חתיכות כאלה, עגבניות היו עולות מאוד זול, אחרי שהזקנות היו מרמות אותי, זה היה עולה 5 אגורות, היו לי 4 כאלה, הייתי שם הזה מלח, שמן זית. לפני 28 שנים הדבר הזה, 4 חתיכות כאלה, מעגבנייה אחת שעולה 5 אגורות, נמכר ב-148 שקלים. זה היה מחיר שערורייתי בארץ. מי אמר שאתה איש עסקים אותו? מה? מי אמר שאתה איש עסקים אותו? לזה רציתי להגיע. לימים הצטרפתי איזה שותף שמנהל לי את כל העסקים, והוא אמר לי, ב-148 שקל זאת המנה הכי מטומטמת בעולם, ב-28 שקל זאת מנה גאונית. אז אנחנו נדבר על זה כאילו זה 28 שקל, אבל תזכרו, זה עלה מ-48, בעוד אני מייבא לובסטרים ממיין חיים, היחיד במדינה שמייבא את הלובסטרים, עושה אותם בחמת זירי עגבניות ומוכר אותם ב-78 שקל ללובסטר, וזה 148. למה? כי אני הבנתי שאני לא מוכר חומר, אני מוכר רעיון והתגלות. איכשהו כשעוברים את שער הגיא ועולים לירושלים בלילה, אנשים מוכנים לשלם הרבה כסף עבור התגלות. וככה היה. אבל אני הרגשתי, וקנו את זה כמו מטורפים, זאת אומרת, היה תורות כדי לקנות את הדבר הזה, אבל אני הרגשתי שאני מרמה את האנשים. לא בגלל הכסף. לא, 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 זה לא הכסף. זה התגלות שמישהו קם ראשון מתוך 7 מיליארד ואומר, זה בשר וזה סשימי, מגיע לו שישלמו לו את הדבר הזה. לא בגלל זה אני הרגשתי את הדבר הזה. אני הרגשתי משהו לא נכון במגעים של בין החומרים. יש פה מלח, שמן זית ועגבנייה. ואז אני הבנתי עוד משהו שהוא טריוויאלי לחלוטין. נראה, אבל לא. שאני אומר שהדברים נמצאים פה. זאת עגבנייה. פה יש לנו זרעים, אפשר לראות, הם ירוקים יותר. קוראים לזה שחלות, כי זה מבנה ג'ל שמאחד בתוכו זרעים. זרעים זה כמו ביצים. מזה יוצאות עגבניות. זה עגבניות היברידיות, כל דבר הוא היברידי, לא נושא היום את תכונות ההורים. אבל זה לא לזמן הזה. עכשיו, אם ככה, יש לנו בשר, על הבשר יש קליפה. קילפנו את הקליפה, יש לבשר את הצד הזה ויש את הצד הזה. הצד הזה ראה אור וחושך וגשם, קור, ברד, אבק, שמש. זה כמו מישהו שנמצא ברחוב, אי אפשר לספר לו שום סיפור לצד הזה. אבל פה יש את הצד השני. זה הצד שחופן את השחלות. הוא לא מבדיל בין חום לקור, בין אור לחושך, בין סופת אבק לבין ברד. הוא לא ראה כלום בחיים שלו. אם לוקחים עכשיו את הדבר הזה, והם ממשיכים לחתוך אותו, כמו קרפצ'ו, כמו סשימי, רק במקום שזה יהיה ככה, הופכים אותו, ומטבלים מהכיוון הזה, ושמים שמן זית, כשמכניסים את זה לפה, זה צורח. זה צורח, זה בתוליות, זה פעם ראשונה שמישהו נוגע שם. בזה לא נגמר הסיפור, בזה רק קיבלתי אישור למכור את זה ב-148 שקל, אישור פנימי הכוונה. אבל זה לא נגמר, אני הרגשתי שזה לא נגמר, שזה לא משתתק בתוכי. בחוויה שלנו באוכל, איזה חומר נצמד אלינו ומלווה אותנו המון זמן. הוא מלווה אותנו כדי להעיר על חומרים אחרים, אני מדבר על מי שחושב על אוכל. ואז באה לי התגלית הגדולה. שאחרי זה רציתי להעלות את המחיר, אבל זה כבר הפסיק לעניין אותי אחרי זה. איזה שפה זאת? השפה הכי מדוברת בעולם, שיש בה הכי הרבה סימנים, זאת שאלה מאוד מלוכלכת. מה? סינית לא? מה פתאום? כמעט. מי אמר? קח לי זמן להתמצות במרחב של הפנים.
כמעט מתמטיקה, היא הייתה עד לפני 15 שנה, 0.9 היו הסימנים הכי רבים שניתנו בעולם. מי שמחליף את זה היום כמובן זאת השפה הבינארית, הדיגיטלית, 0.1. עכשיו בואו תראו משהו. אני לוקח עגבנייה וממליח אותה. באיזה זכות אני ממליח עגבנייה? אנחנו באים ואומרים את העגבנייה, אנחנו יודעים לבשל, אנחנו לא יודעים ליצור. גם את האבטיח לא, וגם את הקיפוד אנחנו לא יודעים ליצור. יש איזה בריאה, יש איזה תהליך שלם שהתרחש אבולוציה, שבעצם הותירה מבנים מסוימים בחיים, ואת האחרים היא השמידה. לא נתנה להם להתקיים. מי נחשב בטבע כיצור מושלם? מישהו שיודע להעמיד צאצאים בדמותו. זאת אומרת, אם מהזרעים האלה תצא עגבנייה, סימן שהיא מושלמת. אם היא לא הייתה מושלמת, מהזרעים האלה, אם היינו שמים באדמה, אולי היה יוצא פיל, או אולי היה יוצא קוף, או עכבר, או בן אדם, או לימון. אבל לא היה יוצא עגבנייה. אי לכך, יש לי פה מושלמות. הטבע השתתק מול היצור הזה. לא רוצה ממנו שום שינוי בינתיים עד שלא יתהוו שינויים קיצוניים בסביבה שלו. אם הטבע שקט מולו ואומר בעצם בשקט הזה שהוא מושלם, מי אנחנו שנבוא ונשים מלח? אנחנו יודעים שמלח משמיד טעמים באוכל. אתם תגידו מה פתאום מלח משמיד? מלח מעלה טעמים באוכל, אבל לא, מלח משמיד. מלח מעלה עוצמה של אוכל ומוריד את האוקטבה, מצמצם אותה. אבל אנחנו בני אדם, יש לנו זכות לדמיון, להגשים את הדמיון, כנראה בשביל זה באנו לעולם, אז מותרנו לעשות עוד מחשבה מחוץ למחשבה האלוהית. הפתרון הוא בדמות מלח גס ששמים אותו. מה קורה? ברגע שמפזרים מלח גס בשונה ממלח דק, יש מקומות בעגבנייה שמקבלים מלח ויש מקומות שלא מקבלים מלח. מה קורה? יש פה איזה מין פשרה. יש, בוא נגיד איפה שזה לא קיבל מלח, זאת עגבנייה אלוהית. איפה שזה כן קיבל מלח, זה העגבנייה של האדם. אז יש פה פעם אלוהים ופעם רצון האדם. עכשיו, אם אנחנו נסתכל על זה מקרוב, אנחנו נראה בעצם שיש פה אין מלח, יש מלח. אין מלח, יש מלח. בוא נתרגם את האין מלח לאפס, יש מלח לאחד, כמו השפה הבינארית, ונקבל פה קוד שאם היינו מכניסים אותו לאיזה קורא, הייתה יוצאת מזה יצירה מוזיקלית או יצירת טקסט או סוג של הדפס על בד. עכשיו, כל מה שאני רוצה להראות לכם פה בדבר הזה, שיש לנו עגבנייה ויש לנו מלח, ויש פה 1,000 וריאציות עם 20 גרגרי מלח, יש פה אולי איזה 1,000 וריאציות של בין עגבנייה לבין מלח. עגבנייה עם מלח, בלי מלח, עם מימים, בלי, בלי, בלי. ואנחנו מייצרים 1,000 וריאציות של טעם משני חומרים. ברגע שאני הבנתי שיש לי שני חומרים וירדתי לאזור הבינארי של כן ולא ואין יותר אפשרויות, זה השתתק בתוכי ויכולתי לעבור הלאה. זה לקח לי איזה 4-5 שנים, אבל לימד אותי איך לחשוב על אוכל לעולמים. תודה רבה.